זאת אומרת שאני לא מבינה. אבל זה לא הדבר היחיד שמציק לך, יש עוד מלא דברים שמציקים לך, אז תחקרי אותם, שאותם את כן מבינה קצת. כאילו, כשיש דברים קטנים שמציקים לך, את כן מבינה, אבל נגיד מציק לי שהגב שלי כואב, מציק לי שהוא אמר לי ככה, מציק לי שחיפשתי את הפלאפון ולא מצאתי אותו, דברים כאלה קטנים יומיומיים. ודרך זה שתביני למה זה מציק לך, בסוף תביני למה בכלל מתוכך מציק לך המציאות הזאת. אז יש לי שאלה שהיא... זה סירה. קשורה. כן, בקשר לזה? כן. אוקיי. לי מציק שאני לא רואה שלמות אלא נפרדות. זה לא נכון. שאני לא רואה אחדות אלא נפרדות. למה זה לא נכון? למה? רק זה מה שמציק לך? זה, אני מתנהלת עם זה כל הזמן. אם זה המציק לך, מאוד. אז לא היית נהנית אף פעם. לא. את לא נהנית אף פעם משום דבר? את כבר הגעת לחזרה, אל תעשי לו, אל תגידי לו. תקשיבי, תקשיבי. אני נהנית אבל לא. תקשיבי, תקשיבי. אם היו מקרבים עליך אש לרגל, זה המציק לך? אז שהיית אומרת עזוב, מה זה משנה? גם אם יש הרגל לא נשרפת, זה גם נפרדות. שניהם גורים באותו מידה. לא ברמה, אני לא ברמה. הבנת, אז אל תגידי. שמפריע לי שיש נפרדות, אבל אני מעדיף את הנפרדות הזאת. אתה יודע מה, כאב גופני, תכלס, זה הדבר היחיד שמציק לי. קודם כל, בעיקר, כאילו בקטע גופני. קודם כל, אני בטוח שזה לא נכון. גם מה שאת אומרת עכשיו זה לא נכון. טוב. ברצינות. בסדר, אני יכול לדבר. אני לא יודע, אם מישהו יקלל אותך, יעצבן אותך מספיק, אל תשימו, אל תשימו. רגע, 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 לפני שהיית פה, היא אמרה לי שאני מעצבן אותך. זה לא אומר ש... לא, לא, זה כן אומר, זה כן אומר, תקשיבי. אם היה מציק אותך, אם היה מציק לך, עצם זה שיש נפרדות, אז מה אכפת לך אם הוא מעצבן אותך או לא? הרי שניהם זה גרוע, גם אם הוא מעצבן אותך. לא, אני יודעת, מציק, מפריע לי התחושה של הנפרדות, אוקיי? אבל זה לא הדבר היחיד שמציק לך, מציקים לך עוד דברים, נכון? בגדול, אני מחסה, אני מלבישה את הכל בנפרדות. בגדול מציק לך שאת קיים את זה לך רצינות. ברור, אבל זה המכנה משותף, אבל את רוצה להבין מה הבעיה, למה היא נובעת. תבדקי את הבעות הקטנות. מה זה? מה? אני רוצה להגיד לך משהו. בסדר, אותם הבנתי, בדקתי. לא בדקתי. אותם בדקתי, זה לא מגיע לכלום. אבל אתה למה את לא רוצה? לא מגיע לכלום, מגיע, מגיע. אני לא מגיע לכלום, אני בודדת, בודדת. תקשיבי, תקשיבי. תקשיבי. בגדול, אני מפריע לנפרדות. בגדול ובקטן, תקשיבי. בגדול, את מבינה שמפריע לך נפרדות, ובגדול את גם יכולה, תרכזו, בגדול את מבינה שמפריע לך נפרדות, ובגדול את גם יכולה להבין שהכל אחד, ואז אין לך שום בעיה, נכון? אבל זה לא עוזר לך, נכון? לא עוזר. אז אני מסביר לך למה. בגדול, את מבינה שהבעיה זה בזה שיש נפרדות, וכו' וכו'. אבל בפועל את לא חווה שזה מה שמפריע לך. בפועל בחוויה, את לא חווה שזה מה שמפריע לך, מפריעים לך דברים אחרים. זה שאני כועסת ממנו, זה מכעיס אותי. זה לא חווה. מפריע לי שאני נפרדת ממנו, והוא מפריע לי, וזה מפריע לי. זה מה שמפריע לי. הוא עצמו לא מעניין אותי. סליחה, כן? אבל מעניינת אותי החוויה שאני מתכעסת ממנו. מפריע לי זה שאני לא יכולה להיות... לראות אותו כלא להתעצבן ממנו ברמה כזאת שאני שלמה איתו. זה מה שמפריע לי. הוא לא מפריע לי, המילים שלו לא... מפריע לי שאני לא שם כבר, שאני כבר לא רואה את זה. זאת אומרת, ברור לי כל הדבר הזה, ואני לא מצליחה לראות אותו כאחד, את השלם הזה, אני לא מצליחה. תקשיבי, הפתרון, שזה גם מקדם אותך, הפתרון נמצא אחרי השאלה האחרונה. אוקיי? יש כאילו גן עדן, נגיד יש גן עדן, בסדר? מה יש בדלת של גן עדן? מה יש בדלת? כאילו איך המפתח? המפתח זה שאלה. יש שאלה, אם תשאלי את השאלה, תיכנסי לגן עדן, אוקיי? עכשיו, אלא מה? את שואלת את השאלה, את אומרת, מפריע לי הנפרדות, אבל את לא כל כולך שואלת את השאלה. את שואלת את השאלה, תראה, מפריע לי הנפרדות, אבל גם מפריע לי מאוד עוד שלושה דברים. כשכל כולך תהי שם, שכל הראש שלך נמצא, אני רוצה להבין את הנפרדות האחדות הזאת, אז את תביני, זה המפתח של הגן עדן. את עוד לא כולך שם, זה לא שאת כל כולך בחוויה שלך, 24 שעות חושבת רק על העולם, למה יש נפרדות ואחדות. אני כן. את לא. בחשיבה. לא בחשיבה, בתכלס. מה זה בחשיבה? עבר 24 שעות מאתמול. כל הזמן אני חושבת על זה. כל הזמן. מה זה כל הזמן? כל פעולה שאני עושה, אני חושבת על נפרדות.
ועל המקום הזה של האחדות שברור שצריך... אם זה היה נכון, לא היית מרוכזת בלנון נעליים. אם יש שרפה, תתרכזי, תתרכזי. אם יש שרפה בבית, כן. את יכולה תוך כדי, ועכשיו יש רודפת אחריך, את יכולה להתרכז במשהו, בלחיים בפלאפון? לא, כי את עכשיו באמצע לברוח, נכון? כי את כל כך מרוכזת בזה שיש אש ששורפת אותך, שאין לך עכשיו ריכוז באיך קוראים לך, נכון? נכון? זאת אומרת שאם היית ממש מרוכזת בלהבין למה המציאות הזאת ככה, לא היית מרוכזת בשום דבר אחר. אז אל תגיד אני כל המרוכזת בזה. תתחילי. במקום שלי. תעזבי אותי במקום שלי. אז גם תקשיבי, תקשיבי. אוקיי. תעזבי, תקשיבי. א' כל, אל תגידי סיסמאות. נותנים לי ניסיונות, לא נותנים לי סיסמאות, את לא יודעת את זה, אל תגידי את זה. נכון, אבל... לא, תקשיבי, את רוצה להתקדם, להיות אלוהים? אלוהים לא נשאל על מה שאומרים לו, הוא נשאל על מה שהוא חושב, נכון? נכון. אנחנו סגורים על זה? כן. תשתחררי מכל האמיתות שלך שהן נכונות בגלל מה שאמרו לך. צאי מזה. דבר שני, תתחילי להיות אותנטית. אלוהים פירושו אמיתי. תתחילי להיות אמיתית. אל תגידי, אני כל יום חושבת על זה, כשאת לא כל יום חושבת על זה. זה נקרא להיות אלוהים. את רוצה להגיע לאמת הגדולה? כן. אז תגיעי לאמת הקטנה. אל תגידי אני כל יום חושבת על זה, כשאת לא כל יום חושבת על זה. זה מורכב לך כל כך. גם אם את חושבת שזה מרחיק אותך, את אומרת כן, אבל אם אני אגיד שאני כבר הייתי בטוחה שאני קרובה, כי אני כל יום חושבת על זה, פתאום מתברר שאני לא כל יום חושבת על זה. לא מעניין כלום. את רוצה את אמיתית, תהיה אמיתית עד הסוף. שזה אומר שתגידי אני לא כל יום חושבת על זה, כי את לא באמת כל יום חושבת על זה. את מתעתעת בעצמך. את לא כל היום חושבת על איך להגיע לאחדות. עובדה שאת מתרכזת בכל מיני דברים נוספים. זה גם... כי אני מתרכזת בדברים אחרים, כי אני חושבת שזה מוביל אותי למקום הזה, להתקרב, לצאת בנפרדות, כי אם אני... את לא עושה הכל למעלה. תקשיב, אני אגיד את זה באינטרנט, זה בגלל כדי... אני אשאל אותך שאלה. אתה מבין? אני מבין, אבל אני אשאל אותך שאלה, האם היום, את אומרת, גם כשאני בורחת מהאש, אני עדיין מתרכזת באיך לברוח מהאש. ואתה תרכזי, האם כל הפעולות שעשית ביממה האחרונה, מהבוקר, היו אך ורק למען הבנת המציאות? בשכל הראשון. לא, אני בשכל, בפועל. אז בשכל שלך גם טוב לך, תקשיבי, בשכל את גם מבינה שזה אחד ואין בעיה, נכון? אז אל תגידי לי כל הזמן בשכל שלי אני שם, זה לא עוזר שבשכל את שם. אני שואלת את השאלות האלה כל הזמן, כל פעולה ופעולה. זה לא עוזר בשכל הנשאר. אני גם במעשה, במעשה, כל פעולה. לא במעשה, את כולך צריכה להיות שם. מי זה בשכל שם? מי זה בשכל? שאת אומרת בשכל, תראו, היא אשת אמת. וגם כשהיא משקרת, היא משקרת חלקית. עכשיו, קשה לה להגיד, אני כולי שם, כי יודעת שהיא לא כולה שם. אז היא אומרת, בשכל הנשאר, בשכל זה כאילו הסתייגות. כי את לא יכולה רק להגיד אני כולי שם, כי את לא כולך שם, אז היא אומרת בשכל אני שם. תמיד הצמצומים האלה מעידים על כך שאת לא כל כולך שם, כי אם כולך היית שם, לא היית אומרת בשכל אני שם, היית אומרת אני שם. אני לא אומרת שאני כולי שם. אז תהיי כולך שם. איפה את לא שם עדיין? יש פעולות, יש דברים שבמשך היום שאת עדיין לא שם, אז תהיי שם. שם, כי אני לא זוכרת אותם. אני לא... קשה... תקשיבי, כשכולך תהיי שם, יפתחו לך את הדלת. זהו. מי אחראי? יפה, אבל מי אחראי? שיעור שאת רוצה להיכנס, יפיס אותך. מי אחראי? אוקיי, ואז נחזיר אותה לשלנקות בשיעור שעבר, בפעם שעברה. מי אחראי? אני אחראי. אני אחראי שתבואי אני אכניס אותך. אבל עד שאת יכולה... מי אחראי? מי אחראי? אני עושה את המקסימום שלי, אני סוחטת את עצמי. זה המקסימום שלי, אבל אני רוצה לפתור את זה. לא שכנעת אותי, איך שאומרים. בסדר, לא כאלה שכנעת אותי. זה גם מה שהוא שאל. הוא גם... עד איפה? שאלת עד איפה? כן, איך? עד שלא תשאלי, עד איפה? אם יש לך ספק אם את צריכה לעשות עוד, את צריכה לעשות עוד. אין פה זה. כשתעשי הכל, תדעי שעשית הכל. אם את אומרת, רגע, אני יכולה עוד, את יכולה עוד. אין פה אפשרות נוספת. דבר. כן. אני שמעתי את הוידאו, וזה מתקשר גם למה שהוא אמר. לגבי ה... לא מגיעים לשום מקום. קודם כל מגיעים לשום מקום זה מקום טוב. אם היית מגיע לשום מקום זה היה מקום טוב. כן. זה בדיוק העניין שרציתי להגיד. שזה בדיוק מסביר את האחיזה שלנו במקום. במקום. אומרים שבן אדם לא, אני לא נאחז, אני לא נאחז. אבל מה, אני לא מגיע לשום מקום. זה בדיוק האחיזה. כי אתה מחפש להגיע לשום מקום. למקום. למקום, סליחה. ופה, והפחד שלנו להגיע לשום מקום הזה,
הפחד הזה רוצה אותנו להגיע לדבר. שהוא מולך, אתה בוא. כן. אתה בוא כרגע. אז בשביל זה כאילו, זה משהו שלמדתי על עצמי, כאילו, כשאתה בא ואומר, כשאני אגיד לה, כי פתאום נגיד, מה, זה לא אומר שום מקום. הפוך, כאילו, מה, יופי, שום מקום, שמה מעניין. כל הסיפור של פיטר פן בנוי על זה שהוא לקח אותך לשום מקום, נכון? כן, דבר, תמשיך. אני עדיין, יש לי בעיה עם העניין הזה של אם אדם רוצה, אתה עכשיו כרגע הסברת שיש לנו איזשהו כיוון, איזשהו, אנחנו רוצים להגיע לחוויית האחדות, להפסיק לרצות או להפסיק... נניח, נניח. אצלי זה יותר מוכר קצת, אבל נניח. אז אותו... אנחנו כן מכוונים את עצמנו למקום מסוים. אוקיי. זה לא מדבר, אוקיי. נניח, אוקיי. אז אולי זה לא נכון. אוקיי, נכון, גם זה שאלה נכונה. אז מה אתה שואל? אתה אומר, אוקיי, אולי צריך לכוון את עצמך? אני אומר, למה קודם שאמרת משהו, אמרת לך שאני לא מתכוון לזה? כי אני באמת לא מתכוון שתכוון את עצמך לשום מקום. אני רוצה שתגיע להבנה שאתה תצליח בראש לראות שדבר ויפוחו זה אחד, ואז לא תוכל, ואז תמיד תהיה חופשי. שדבר ויפוחו זה אחד. ואז תמיד תהיה לך טוב מבפנים. זה הבנה. עניין של הבנה. אבל אז אני לא אהיה. מה? אז לא יהיה שום דבר. מה לא יהיה? אני לא אהיה. מה זאת אומרת, אתה לא תהיה? כי... כאילו הכל מתאפס. למה לא יהיה? הנה אני פה. לא, אבל אם אתה פה, אז אתה לא בחוויה, אתה... נגיד שאני לא. נגיד שאני לא. אתה חושב שיש אחדות? שיש איפשהו? אתה חושב שיש אלוהים? נגיד שכן, בסדר? לא כי מישהו דתי, יש אלוהים אבל, כאילו יש איזו ישות שבא כל אחד. לא, יש מקום כזה, אוקיי, יש פה נפרדות. זה אומר שיש לזה הפך. אם יש נפרדות, יש הפך, נכון? עכשיו, ההפך הזה, ההפך שהוא האחדות, הוא במקרה המהות של הנפרדות, נכון? כאילו מחוץ לכל הצורות, יש לך מהות, נכון? זאת אומרת שלמרות שזה ממש נפרדות, זה גם ממש אחדות. רגע, רגע, אתה מבלבל אותי עם זה, שנייה, אתה לא שם לך. רגע, רגע, ברמה. אתה מדבר על ההיעדר? כן. לא, כי האחדות זה החיבור של ההיעדר עם ה... נכון, נכון, חכה, אבל זה אחר כך. לא, אבל כי כשאתה משתמש במושג הזה... אתה אומר למישהו, אתה אומר לי, נגיד, אם אני פה סימן שלא באחדות, אבל הנה יש פה שולחן, ואף על פי כן זה רק אחדות. השולחן? כן. יש מהות, זה כמו להגיד למישהו, אם יש לך גוף גשמי, סימן שאתה לא רק, שאתה לא אינסופי. זה לא נכון. כי אלוהים יש לו מלא גופים גשמיים, המהות יש לו מלא לבושים גשמיים, ואף על פי כן נקפיא מה שהיא בלי שינוי. ככה שההנחה שלך שאומרת, אם אני בעין רואה שתיים, זה אומר שכרגע זה שתיים, זה לא נכון. כי יכול להיות שכרגע זה שתיים, אתה רואה ואף על פי כן זה אחד. ואתה חווה אחד. אם אתה רואה בשכל, תבין, זה נגד השכל, לכן כל כך קשה להבין את זה. איך יכול להיות שאני רואה שתיים וזה אחד? אבל אם היית מבין את זה בשכל, גם היית מצליח לחוות את זה. זה מה שאתה אומר תמיד. אם אתה מצליח לראות את זה בשכל... אם היית מצליחה בשכל להבין ששתיים זה אחד, שאתה רואה מולך שני תפוזים, את רואה תפוז אחד, את רואה את אותו דבר, אז היית חווה תמיד אחדות. השאלה אם כל אחד יכול להגיע לשכל הזה. מה זה משנה? אם לא, מה זה משנה? לא. לא, אי אפשר. ולכן את צריכה להפסיק לחפש אותו. את רוצה, מה זה משנה? את רוצה להגיע לשם. נכון. אז מה זה משנה אם אפשר או אי אפשר? עד שלא תבדקי עד הסוף אם את יכולה או לא, תמיד תנסי. וגם אם אי אפשר, עד שלא תהיה בטוחה שאי אפשר, תמשיכי לחפש. לכן זה לא משנה אם אפשר או אי אפשר, בכל מקרה צריכה לנסות עד שתגיעי לסוף. רק בסוף אני אתן את התשובה. עד שלא תדעי את כל כולך, כן. עד אז לא תהיה בטוחה, אתה תמיד תגידי, אבל אולי אם רק הייתי עוד טיפה מתאמצת, הייתי מגיעה. אתה אומר על מאמץ, הוא שכלי. רק שכלי. אתה מדבר על מאמץ שכלי. רק שכלי. אוקיי. שזה הרבה יותר מעייך לכל דבר. אז כל אחד עם שכל שלו, כן? כי כל השכלים שלנו הם שונים. לא, זה אותו שכל, בסוף זה אותו שכל. את מבחינתך תסתכלי על עצמך, את בשכל שלך צריכה להבין למה יש כרגע שולחן בחדר הזה. לפי השכל שלי. לפי השכל שלך, כן. כשאת תביני למה,
זה אומר שאת בתודעה שרוצה את זה. לכל רמה של שכל, כל רמה של שכל תקבל את התשובה, בכל רמה זה לא משנה מה. כן, לא משנה מה, כולם, גם המשוגע ותשוגעים, כולם אותו דבר. לא, אני חושב שאני מביא להם כבר, כאילו... כל רמה תקבל, ובסוף תגיע כבר את התשובה, דרך אגב. זה משמרגיע. כי יש אמת, לא יודע מה מרגיע, כי יש בסוף הסבר אחד, אבל בסוף מישהו עשה את זה, יש בסוף הסבר אחד. עכשיו, אני רציתי לשאול לגבי אנושיות. לפני כן, לפני שעוברים נושא, תמשיך אתה. איפה? זה לא משנה איפה היינו בלוגיקה, זה איפה אנחנו רוצים להיות. איפה רוצים להיות? מה כרגע אתה רוצה? זאת אומרת... מה הבנת עד כה ומה השאלות על זה? אני הבנתי שאנחנו בעצם לא שואפים לאחדות, אלא שואפים לאחדות והפרדה בו זמנית. שזה נקרא אחדות, דרך אגב, אחרת זה לא אחדות. אתה מבין שזה לא אחדות? להגיד אני שואף לא להיות, נגיד לא לרצות, זה לא אחדות. להגיד אני רוצה להיות בחווה שאני רוצה ולא רוצה בו זמנית, זה אחדות. שזה לא יגיע לי, אז מה, אבל זה אחדות. אוקיי, לא, אם אתה לא רוצה, לא צריך, אין בעיה, מישהו אחר ישאל. אני רציתי. רק אם אתה רוצה. לא, אם יש לך שאלה, תשאל, כאילו, בוא נמשיך איתך. תיכנס יותר לעומק, כאילו. קשה לי, הרי אם אנחנו מגיעים להבנה הזאת, אנחנו מבינים שבעצם הכל זה כלום. בערך. גם. זה טוב. אתה לא מגיע לה, שים לב, אמרת, אנחנו מגיעים להבנה שהכל זה כלום. אתה יודע מה זה אומר? ההבנה שהכל זה כלום, במשפט הכל כלום, ובביטוי הזה אמרת שני דברים הפוכים. לא, המשפט... חכה, אתה חכה שנייה. להגיד הכל כלום, פירושו שתי חוויות מנוגדות, שעוד כל אחת מהן אתה חווה ברגע אחר. כשאתה אומר הכל, אתה בעין רואה נפרדות. כשאתה אומר כלום, אתה לא רואה שום דבר, אוקיי? אז אתה לא מגיע להבנה שהכל זה כלום אחד. אתה מגיע שהכל זה כלום, אבל אתה חווה את זה בשני רגעים שונים. אתה לא יכול להיות בו זמנים שזה אחד. אז אתה לא מגיע לכלום. אתה מגיע שזה גם כלום. אתה לא מגיע, אתה מבין, יש הבדל גדול בין, אני מבין שזה בין נעלם לי העולם, ואז אני מגיע לכלום, או שאני מגיע לזה שהכל זה כלום. ואתה להגיד, הכל זה אני, אז זה לא אתה. כי אם אתה אומר, כל זה, זה אני, אז זה לא אתה. כי אם זה רק אתה, לא היית אומר, זה אני. ברור שזה אני. לא, אם אתה צריך להגיד, זה אני, סימן שזה לא אתה. הבנת? להגיד, הכל זה כלום, זה לא כלום. אז מה נכון להגיד? הכל זה הכל. אז מה נכון להגיד? נכון להגיד את האמת. כל כך קשה לך. בהקשר, בהקשר שלו. בהקשר שלו, ובהקשר האחר, ובהקשר לפני ואחרי, נכון שתגיד את מה שאת חושבת. את עדיין מנסה, שאני אגיד לך מה צריך להגיד. צריך להגיד את האמת. מה את חושבת? שיש פה תרנגול, תגיד את תרנגול. מה זה משנה לך מה צריך להגיד? תגידי מה שאתה חושבת. אם אתה לא על משהו, הכל כלום, נכון? לא אמרתי שהוא צריך להגיד משהו. לא צריך להגיד. אמרת שהוא לא צודק אז. אמרת לו שאי אפשר להגיד הכל כלום, נכון? לא. זה מה שאמרת. הנה עובדה אמר, אפשר להגיד הכל. אפשר להגיד הכל, ואתה צריך להגיד את מה שאתה מרגיש, אבל תבין את מה שאמרת. זהו. לא מעבר לכך. את תתרגשי, את מנסה להיאחז, את אומרת מה אני צריכה לעשות, תגיד לי מה לעשות, אני אעשה. דרך מה שתגיד לי, אני בודדת. תגיד לי מה להגיד. לא, אני אומרת... תגיד לי מה לעשות, מה לחשוב. לא נכון, זה שטויות, אתה לא מבין אותי, זה לא נכון. מה כן נכון? לא נכון בכלל, אני דרך, החשיבה שלי אחרת בכלל. בכלל לא נכון, בכלל. אולי יש קצת סוף. אבל בכלל, את מבינה מה את צריכה לעשות? להגיד את האמת, אל תגיד את האמת. אבל זה מה שאת צריכה לעשות, אל תגיד לי, זה בכלל לא נכון, זה הכל, זהו, זהו, לא שום דבר מעבר, כשזה נכון קצת, אני בטוחה שלא מבין אותי עד הסוף. בטוחה? בטוחה שלא מבין אותי עד הסוף, עד הסוף אתה לא מבין אותי. איך את בטוחה בזה? אני קולטת. איך את בטוחה בזה, אולי אני מבין אותך, אבל את לא יודעת שאני מבין אותך. את לא מבינה אותי, כי כל מה שאני מסביר לך, זה אל תגיד לי דברים שאת לא בטוחה בהם, אז את לא אומרת דברים שאת לא בטוחה בהם. מה שאני אומרת. זה לא בסדר. את בטוחה שאני לא מבין אותך עד הסוף? איך את בטוחה? אולי אני מבין אותך עד הסוף, את לא מבינה את זה. אם היית מבינה עד הסוף, הייתי מבינה את זה. אולי לא. הייתי חשה את זה. אולי לא. אולי אני מבין אותך עד הסוף, את לא חשה את זה. לנוכח כל המקרים של חיי, זאת... בלי כל המקרים, אולי פה זה מקרה יוצא דופן.
אולי כל המקרים זה נכון? זה לא ככה, זה לא ככה. זה שאלה אחרת, אבל זה שאלה אחרת. אני חושבת את זה עוד לפני שאני שואלת. אקראי, בלי סיבה, אקראי לגמרי, תמיד זה ככה, פה אקראי זה אחרת. לא הגיוני. תקשיבי, אל תעבדי, תקשיבי. תקשיבי, תקשיבי, את רוצה להתקדם? כן. אני מסביר לך. זה מה שאני רוצה, זה לא מעניין. תקשיבי, את רוצה להתקדם, נמאס לך מהנפרדות? כן. אל תגידי דברים שאת לא בטוחה בהם. לא יעזור לך כלום. מה שאמרתי לך עכשיו, אני אגיד לך תוך בעוד 5 שנים, אם תמשיך עם השאלות. אל תגידי לעצמך שום דבר שאת לא בטוחה בו. אם את לא בטוחה שאני לא מבין אותך, אל תגידי לי בטוחה שאתה לא מבין אותי. אל תגידי, זה בכלל לא קשור, אם זה קצת קשור. זה הדרך. אין דרך אחרת. אין דרך אחרת. זה או שתהיה אמיתית, או שתמשיכי להסתבך עם עצמך, אין טריק אחר. זה מחזיר אותי למה שהוא אמר על הוודאות הזאת. לפני מחזיר אותך, תגידי מה הבנת. תסבירי מה הבנת. בקצרה, אני צריכה להיות אמיתית ולהיות מדויקת. אני לא יכולה להגיד דבר שהוא לא עד הסוף. אם הוא לא עד הסוף, אני עדיף שאני אשתוך. נכון, אפילו בראש שלך אל תחשב, אבל אפילו בראש שלך אל תגידי דבר שהוא לא נכון. תגידי את הדברים כפי מה שהם. תגידי, יכול להיות שאתה מבין אותי עד הסוף, אבל אני לא חווה את זה, זה אמת. אבל להגיד, אתה לא מבין אותי, כי זה מה שאני חווה, איך הגעת לזה? כי הלבוא של זה, יש נפרדות, כי זה מה שאני חווה. את לא אומרת, אולי זה אחד ואני חווה שתיים. את אומרת, לא, אני חווה. מה זאת אומרת? הנה, נפרדות. שם, אני מרגישה. לא שם. אם את היית אמיתית, אם את היית אמיתית ביום יום, עם סביבתך, היית אמיתית עם המציאות. זהו. מה הבנת? מי שבן אדם של אמת, איש אמת, צריך לחפש את האמת בצורה אמיתית ומדויקת. ביום יום? ביום יום, בדברים הקטנים. אל תגידי, אני כל הזמן חושבת אם את לא כל הזמן חושבת. זהו, זה הכל. זה בזה זה כרוך. אל תגידי דבר שהוא לא אמת נקודה. זהו. אני אומרת כי... למה? כי את יוצרת לעצמך מציאות. אוקיי. אז תגידי, אין לי מילים. אין לי מילים לדיוק הוא לא, אין לי מילים לדיוק הזה. אתה מבין, כאילו, אין לי מילים. תקשיב, אין לי מילים לדיוק. רק השתיקה, אז אני צריכה לשתוק. אז תשתקי, אז עדיף שתשתקי. אם את רוצה לדבר, תדעי שהמחיר זה לסבול. כל פעם שמדבר, אתה צובד. זה המחיר, זה העלות. רוצה לדבר? עלות, מלכות. כן, אבל זה לא מילים נכון, כי יש את המחשבה שלך שזה לא פחות... נכון, נכון. השתיקה היא לא מספיקה. לכן רבי נחמן אמר, כל זמן שבן אדם לא תיקן את המחשבה, אסור לו לדבר. אני מבינה אותו ממש, לצדק. אני רוצה להסביר לכם למה. מה הכוונה אסור לדבר? אסור לדבר, הכוונה אסור לך לחשוב שום דבר. אפילו לחשוב, אל תחשוב. למה? כי כשאתה חושב, אתה בעצם מכניס את עצמך לבית כלא. כשאת אומרת, הנה נעליים, הנה שולחן, הנה קיר, את בעצם מאבדת את עצמך. את אומרת, הנה צמצום, הנה צמצום, הנה הפרדה, הנה הפרדה. אבל עוד לא בדקת מה שמאחורה. אז את כל הזמן יוצרת פה עוד נפרדות ועוד נפרדות ועוד נפרדות. כאילו הבן אדם עושה לעצמו דמיון מודרך ומשמיד לעצמו את החיים. עכשיו למה? כי מצד האמת, הנפרדות היא גם אחדות בו זמנית. כשאת רואה מולך קיר, את בחוויה, יש משהו שמונע ממני לעבור. אז את בחוויה של צמצום. אוקיי? לכן תמיד משהו מפריע. פה את בחוויה שאין לך את מה שאין פה. תמיד משהו חסר. אבל זה רק בגלל שאת מרשה לעצמך להגיד, אם זה מה שאני חווה, אז ככה זה. זה הסיבה, שאת אומרת, אם אני חווה את זה, אז ככה זה. ובגלל זה את סובלת. אבל אם תגידי, אז מה אם אני חווה את זה? מי אמר שזה נכון? בוא נבדוק אם זה נכון או לא. את בסוף, במו עינייך, ככה בעין, את רואה כמו שאת רואה קיר, את תראי, הנה קיר וזה וזה וזה, תראי הכל. אז לא יוכל להיות חסר לך שום דבר, כי את רואה הכל. אבל אם לא תפקפקי בחוויה שלך, אם תגידי, כי מצד האמת יש פה הכל, הכל אחד, אבל את לא חווה את זה. עכשיו, אם לא תפקפקי בחוויה שלך, תגידי, מה זאת אומרת? אבל זה מה שאני חווה. זה מה שאני חווה, ולכן אני סובלת, כי אני חווה נפרדות. כי את נאחזת, את אומרת, כן, אבל זה מה שאני חווה, אני פתוחה בזה, כי אם זה אחרת הייתי חווה. וכל מה שאמרת לי קודם, את בעצם אומרת למציאות, את אומרת, אני פתוחה שאלוהים לא מבין אותי. אם הוא מבין אותי, הוא היה עוזר לי. בעובדה שאני לא מרגישה את זה, זה אותו דבר. אני פתוחה שהמציאות לרעתי, כי אם הייתה לטובתי, הייתי מרגישה את זה. תסביר את מה שאמרתי עכשיו. אני כאילו שוללת את ה... זאת אומרת, אלוהים לא אוהב אותי, אין לי קשר איתו.
וזה שאני כל הזמן מוסיפה עוד ועוד לראות ו... ולדבר ולעשות כל מיני דברים שבעצם נפרדות. אבל נכון, אבל לא אמרתי את זה, אמרתי משהו אחר. עכשיו תתרכזו, אפילו שעשית לי כן כן עם הראש כל הדקות האחרונות, את עשית כן כן למה שאת הבנת, לא למה שאני אמרתי. אוקיי. סתם, זה מעניין, אחר כך תשמעי, תגידי כן, אבל הוא אמר משהו אחר ואני הייתי בריכוז במשהו אחר. סתם, שתראי איך עובד העולם, שמישהו אומר משהו ומישהו אומר לו כן, כן, נכון, נכון, והוא שמע הפוך. ככה זה עובד בכדור הארץ. זה את זה. תגיד לי מה אמרת. כשאני אומר לך שאני מבין אותך, ב-100%, ואת אומרת, לא, אם היית מבין אותי, הייתי מרגישה את זה, ומבחינתי זה שאת לא מרגישה את זה, זה הוכחה שאני לא מבין אותך, אותו תהליך בדיוק את אומרת למציאות. אם המציאות אתה מבינה אותי, הייתי מרגישה את זה. אם המציאות אתה אוהבת אותי, אני הייתי מרגישה את זה. אם אני לא מרגישה שהמציאות אוהבת אותי, כנראה שהיא לא אוהבת אותי. אם הכל היה אחד, הייתי מרגישה את זה. אם אני לא מרגישה את זה, כנראה שזה לא אחד. אותו תהליך בדיוק מולי הוא שלך כלפי המציאות, אותו דבר. ואם לא תתקני את ה... אני תלויה בהרגשה. מסקנה. לא תלויה בהרגשה, תלויה בזה שאת עובדת על עצמך בראש. לפי הרגשה. תסביר בבקשה. אני מרגישה, אני מבינה בשכל, אני מרגישה בגוף. זהו. שזה בעיה חמורה. רגע, לא, אני רוצה שתראי, אבל אני רוצה שתראי. אתה מבין? מדהים, עכשיו אני רוצה שתראי. מה הבנת? לפחות אני אמית. אני לא הבנתי. אני לא טוען שהבנתי. לא הבנת? לא צריך להסביר. אמרת מדהים. מדהים, העולם מדהים. מדהים, זה שלא הבנתי אותך, זה מדהים. תקשיבי, זה לא מה שאני הבנתי. תסבירי, את לא הסברת, תסבירי את זה, שכמו ש... תראי לי איפה מה שעשית מולי, שאמרת לי, אני לא בטוחה, שאתה מבין אותי. כן. אתה לא מבין אותי, כי אם היית מבין אותי, הייתי מרגישה, איך את עושה את זה כלפי המציאות? איך אותו דבר בדיוק את עושה כלפי המציאות? איפה? באמירות שלי בסכת, שאני בעצם רואה את אביבה ולא מרגישה אותה, זה מבחינתי גרוע ו... בעצם זה שאת רואה עוד מישהו. אז בעצם אני לא מבינה את המציאות, והמציאות לא מבינה אותי, ואני מקבל ומספר... אתה לא מבין, תשאל אותי. מה זה לא מרגישה אותה? יום אחד אולי תבין גם אותה. היא התבטאה בצורה שהיא לא מרגישה. היא התכוונה להגיד שהיא לא מרגישה שהיא אחד איתה. היא התכוונה להגיד זה שאני מרגישה אותה. כואב לי שאני לא מרגישה אותה. אני רואה אותה, שאני לא מרגישה שהיא זאת אני. זה כואב לי, זה מפריע לי, זה מטריף לי את השכל, את הגוף, את הכל. אני מתרגשת מזה. את יודעת למה? אני רוצה להרגיש את הביבה משיפה, זהו. את יודעת למה? אני לא רק הביבה, אבל כאילו אני יודע למה את רוצה את זה. כי שתפו לך את המוח, שזה מה שאני צריך להגיד. לא, לא, ממש לא. זה שהיית גם עצמו, זה הפריע לך. זה הפריע לי תמיד, תמיד, כל החיים. גם בת שלוש, גם בת שלוש, שהיית בגן, היית מישהו אין. לא, אתה רוצה להרגיש את זה. לא, אז תראה לי את השכל לחשוב על זה, אבל...